רד למטה, טוב מאוד, טוב מאוד. תוריד קצת מהירות. בסדר גמור, איפה הכלים שלנו? פה. אתה רואה אותם? הם הולכים שם מכות. תיזהר מהסוחרת, מאחוריך, תראה מהירות. 101. תהיו ערניים אחורה כל הזמן, ערנות מלאה פה עכשיו. וואי, זרקו שם לוחם. העיפו אותו. איפה? קינמון, זעיר 4 נכנס עם גרשוני להורדה. וואי, הם מחלים אותם במכות. קינמון קיבל. את מי? את הלוחמים על הגג.